העולם הזה הוא עולם של הסתרה, ולכן גם שורש המילה עולם זה העלמה. כל העולם הזה זה בחינה של העלמה. עד שיבוא משיח צדקנו, האור האלוקי, המלכות של השם, נסתרת. מהי עבודתנו? כל העבודה של עם ישראל בכלל, ושל כל אחד, כל יהודי בפרט, זה לגלות את מלכות השם, האמונה בקדוש ברוך הוא, אור השם, בתוך החיים שלנו. כיצד אנחנו מגלים את זה? למעשה, כל התורה והמצוות נועדה לעניין הזה. לעזור לנו ולגלות לנו, ולתת לנו עצה ודרך, איך מקשרים את העולם הזה עם המלכות, האור והאמונה בקדוש ברוך הוא. לדוגמה, אחד הדברים הכי טבעיים בחיינו, שבלי התורה אנחנו בכלל לא שמים לב לזה. אולי כמה רופאים טבעוניים, אבל בעצם זה, אנחנו לא מתבוננים. עניין האכילה. עניין האכילה נראה לנו מעשה טבעי, פשוט, מובן מאליו. כל אדם צריך לאכול כדי לחיות. זה נכון וזה אמת. אבל גם את האכילה, שזה צריך להעלות אותה, את הניצוצות הקדושה, את הרוחניות שיש בה לאמונה בשם. ואיך אנחנו עושים את זה? על ידי שאנחנו אוכלים אוכל כשר ומברכים על האוכל, אנחנו זוכים לגלות שגם האכילה שלנו זה אור אלוקי. לכן אומר רבנו, מי שאוכל בדרך נכונה, בדרך של התורה, ואוכל כשר ומברך ומכוון בברכות שלו, על ידי זה יכול לזכות להארת הפנים מעצם האכילה. כי בכל פעולה גשמית יש אור אלוקות, ועלינו לגלות את האור הזה, והתורה מלמד אותנו כיצד. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.